פעם אזעקות, שמיים אדומים, עוד פעם אנשים רצים לתוך הממדים, עוד פעם חרטות, עוד פעם התקפים, ילדים עם טראומות רק נולדו וכבר ישר נעלמים לתוך עצמם, ואין שם אף אחד, מסביבי טילים ומחבלים, כבר לא בטוח בממ"ד, ושוב הדלת לא ננעלת והלב צועק בשקט שלא ישמעו שאני כאן לבד. עשן ולהבות, הריאות כבר לא עובדות, רוצה לבכות, רוצה לצעוק ומעשן אני נכנס, הפחד לא יכול להיכנס כי צריך להתרכז ולהחזיק את הידית ממש חזק, וזה לא חדש להסתתר בתוך ארון, 20 שנה 3 שעות אני סופר את הדקות, תמיד אמרו לי כשאגדל אז לא יהיו עוד מלחמות, אז איך שומעים את החרבות ברזל מכים ברחובות? לא, אני לא יודע אם אצא מכאן, אם אתה שומע תן לי עוד קצת זמן, סירות נייר על נהרות של דם, אני לא יודע אם זה ייגמר, אם יש גן עדן או מקום אחר שבו הילדים כבר לא בוכים יותר.